יחידת החילוץ, היא במהרה תגיע לצערה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ, היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ, תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות, תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ. יחידת החילוץ. גורים מצילים את האפרוחים. הכל צריך להיות מוכן לפיקניק ארוחת הבוקר בהפתעה של ריידר. הוא פשוט יאהב את זה. הבאתי את הדגנים שהוא אוהב. היי, גורים, שכחנו את החלב. חשבתי שהבאתי אותו. זו לא בעיה, נלך להביא אותו. פירות, מים, מפיות לגיבוי. כן, חתלתולים, עמק הערפל עומד להפוך למקום הכי מפורסם לארוחת בוקר. ואנחנו נתחיל בגדול, בעצום למען האמת, בזה שנכין את החביתה הכי גדולה בעולם. חביתה. מערבבים ביצים ומתגנים אותן למעדן אוורירי. בגלל זה הבאתי את כל הביצים האלה. אכין את החביתה הכי גדולה בעולם, ואקרא לה שקשוק דינגר. לא, אני לא אשים טונה בשקשוק דינגר. מצאנו את החלב. הוא היה במקרר מאחורי השיפודי כלבים. היי, איפה הדגנים של ריידר? זה לא ברור, הם נעלמו בזמן שהייתי, עסוק. אבל ריידר עומד להתעורר בכל רגע. איך נעשה לו ארוחת בוקר בהפתעה בלי דגני בוקר? רגע, יש לי רעיון לארוחת הבוקר הכי טובה בעולם. תרנגולית, את נראית כל כך מצוברחת לאחרונה. אני מאוד מקווה שנסיעה נעימה בטבע תעודד אותה. בוקר טוב, אבדיגר. למה ראשת העיר טובה כל כך עליזה? היא בוודאי זוממת משהו. אני בטוח שהיא שמעה לה שקשוק דינגר, ועכשיו היא תנסה להתעלות מעלינו. טוב, אני אראה לה מה זה. אין לי זמן לזה. כדאי שקל יחידת החילוץ. הם יגרירו אותי מהבוץ. למה התעכבת כל כך, רבל? הייתי צריך למצוא את הדבר הכי טעים במגדל, וזה לקח קצת טעימות מבחן. אוקיי, הרבה טעימות מבחן. ריידר! הפתעה! בוקר טוב, גורים. מה זה? זה הפיקניק שהכנו. עם המאכלים שאתה אוהב לארוחת בוקר. או, תודה, גורים. זה מאוד נחמד. אין כמו להתחיל את היום עם קערה גדולה וטעימה של חטיפי גורים? כן. שני הטעמים הכי טובים, חטיפי בשר וחמאת בוטנים. הבאנו גם פירות. תודה. טוב, אין טעם לתת לחטיפי הגורים להתבזבז. יאי, יאי! ריידר, כלוב החתולים שלי נתקע בתוך הבוץ, ולעגלה שלי נפל גלגל. ואני צריך להביא את הביצים שלי הביתה במהירות כדי להכין את החביתה הכי גדולה בעולם, השקשוק דינגר. לא לדאוג, ראש העיר המדינגר, אין כלוב חתולים תקוע מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ, אל המגדל. ריידר, חוקק לנו. אוי, לא. מרשה, זהירות. הריצה למעלית היום לא הייתה פיקניק. יחידת החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. תודה שמיהרתם, גורים. בדיוק קיבלתי שיחה מראש העיר המדינגר, שהשיאה עגלה מלאה ביצים, איבד גלגל ונתקע בתוך בוץ. נשמע כאילו הוא צריך תיקון. בדיוק כך. אז למשימה הזאת אני צריך את צ'ייס. תשתמש ברכב הארבע על ארבע שלך ואביו כדי למשוך את ראש העיר החוצה מהבוץ. צ'ייס מוכן לפעולה. ורוקי, תשתמש בכלים שלך כדי להחזיר את הגלגל בחזרה לעגלה. ירוק אומר זוז. מעולה. יחידת החילוץ, קדימה נזוז.
מפה לגורים האלה לוקח נצח להגיע. או, ואני רעב. חתולים, תקימו מדורה, אני מכין מיני חביתה. משהו לא בסדר בביצים האלה. היי, בואו הנה! אתן הביצים שלי! נראה כאילו קנית ביצים לא טובות, ראש העיר. אלה לא ביצים לחביתה, אלה ביצים עם אפרוחים בתוכן. אז אני רוצה את הכסף שלי בחזרה. האפרוחים הקטנים האלה צעירים מדי בשביל לחזור ליער לבד. רוקי, בוא נלך לקחת אותם. צ'ייס, אתה תשחרר את כלוב החתולים. בסדר! אתה תהיה בטוח כאן. זה יער גדול כל כך, ואפרוחים קטנים כל כך. הנה אחד. הנה, קפוץ על הצוואר שלי, אפרוח קטן. החמוד הקטן הזה יודע איפה טוב לעמוד. בבקשה. יוצאים לדרך! רף! וו! החזר! עכשיו נחזיר אותה בחזרה לכביש. או לא, את לא! הביצה הזאת היא רכוש העמק הערפל! ואני רוצה אותה! תפסתי! מה? הכל קרה באשמתך. ציפור טובה. חתולים! יחידת החילוץ! הצילו! ריידר, יש כאן עוד אפרוח. במצב ממש מסריח במיוחד. נצטרך להיות זהירים מאוד. תזיז בעדינות את המקל הארוך הזה ליד האפרוח, ותראי אם הוא יעלה עליו. קפוץ על המקל, חבר. ליד חברים בואשים, הכל בסדר. ריידר, ראיתי עכשיו את ראש העיר המדינגר מחליק לעבר הערוץ. נפגוש אותך שם, צ'ייס. סקאי, טוסי מהר אל הערוץ. ראש העיר המדינגר זקוק לעזרה. אני כבר בדרך. רוקי, קח את האפרוחים למקום בטוח. אני הולך לערוץ. בבקשה, אני נעים מדי בשביל לאחל על ידי ציפור. סקאי, תסיכי דעתו של הנשר. נשר? אוקיי. קדימה, סקאי. את מסוגלת. היי, נשר גדול ומפחיד. בוא הנה. אתה לא מפחיד כל כך בעצם. צ'ייס, תוריד את הוו שלך כדי שראש עיר המדינגר יוכל לטפס. בסדר! רף! וו! אני יודע, אני יודע. אתם צוחקים עליי? יש עוד אחד? אל תדאג, נמצא לתינוקות האלה בית נחמד. אני חוזר עכשיו לעמק הערפל. תשכחו מה שקשוטינגר. ריידר, אין עוד אפרוח אחד שחסר? אתה צודק, רוקי. חסר אפרוח. ריידר, תראה! מעל הערוץ! אני יכול להגיע אליו. חכה רגע, צ'ייס. הענף החלש הזה יישבר אם תעלה עליו. אוי, תרנגולית, הלוואי שידעתי איך לעודד אותך. אמא פשוט לא מסוגלת לראות אותך עצובה. אוי לי, צ'ייס נמצא שם. כדאי שנבדוק אם יש צרות. ריידר, צ'ייס, מה קרה? חייבים להציל את האפרוח הזה. תרנגולית, לא! תחזרי מהר למכונית, זה מסוכן! תרנגולית, הטיפלי, לא! תפסתי, עכשיו אתה בטוח. היי, תרנגוליתה השתתפה במשימת חילוץ. בבקשה, אפרוחים. הבית החדש שלכם עם כל התרנגולות. לא דבר, חמוד קטן. בכל פעם שתלך לאיבוד ביערות, ליחידת החילוץ קרא. לא היינו מצליחים להציל את האפרוח הזה בלעדייך, תרנגוליתה. אז את מקבלת טאג תרנגולות משלך. מהיום תרנגוליתה היא חברת כבוד ביחידת החילוץ. תרנגוליתה הגיבורה שלנו.
ראיתם את זה? היא חיכה. יש. התרנגולת השמחה שלי חזרה. גורים מצילים את החוואי האבוד. למשחק קוראים טלפון שבור. אני לוחש משהו לאחד מכם, ואתם תלחשו אותו אחד לשני. עד הגור האחרון נראה מה יקרה למסר שלי. נשמע כיף. תחפש חטיף מתחת למיטת הגורים שלך. הבנתי. למיטת הגורים שלך יש חטיף. לך לחפש משהו טעים. אם תלכי לחפש ממש לא נעים. אל תלחשש, זה לא מתאים. אוקיי, כולם קיבלו את המסר? זוז! מרשל! זהירות! זה לא היה המסר? עמוד על הראש ותזיז את הרגליים? למען האמת, זה היה תחפש חטיף מתחת למיטת הגורים. המפה היקרה שלי אומרת שאני בדרך למזרח הרחוק. או לארץ! צריך לעלות! הנה, תן לי לעזור לך, טרוויס. למרבה המזל על החוואי, אתה מגדל חצי רך ונעים. תודה, טרוויס. אבל הכדור הפורח שלך נראה הרוס. כדאי שנקרא לריידן. הכדור הפורח צריך תיקונים רציניים, טרוויס. זה ייקח קצת זמן. הכל בסדר. אני שמחה שאתה בסדר, טרוויס. עכשיו אם תסלח לנו, לאל ולי יש המון עבודה כאן בחווה. אני כבר מגיע, יומי. אנחנו מקווים לעשות הליכה בטבע מאוחר יותר. אולי אני יכול לעשות בשבילכם את המטלות. זה יהיה נחמד מאוד, רביס. זאת הצעה נחמדה מאוד, רביס, אבל מטלות בחווה יכולות להיות קשות יותר משנראה. לא, אלה. הן ממש פשוטות. אוקיי, אבל אנחנו נתקן את הכדור הפורח במהירות האפשרית. המטלה הראשונה שיש לעשות היא... רגע, אני רוצה לרשום הכל בטלפון, כדי לא להתבלבל בשום דבר. מטלה ראשונה, להכיל את הכבשים. להכיל את הכבשים. מטלה שנייה, להוביל את פריטה לראות במראה. מראה זה השדה. פריטה, לראות מראה. רשמתי. מטלה השלישית, לקחת ביצי תרנגולות טריות לקפה של מר פאוטר. ביצי תרנגולת, קפה, זהו. יש לי את כל המטלות רשומות בצורה מסודרת בטלפון כדי שאני לא אשכח. נו, לכו לבלות. אוקיי. בסדר, הנה המפתחות למסעית שלנו. נתראה אחרי הטיול. מטלה ראשונה, להכין את הכבשים בקפה של מר פורטר. נראה קצת מוזר, אבל טרוויס המטייל תמיד נשמע על ההוראות. כבשים בקפה שלי? מה קורה פה? מטלה שנייה, להוציא את התרנגולות למראה. זה מה שכתוב. לכו לראות, חיות נוצתיות. אני מסכים, פריטה, לקחת פרה למוזיאון נראה קצת מוזר, אבל בטלפון שלי כתוב במפורש להוביל את פריטה לראות הארוחה, ובמוזיאון יש המון מה לראות, אז תהני. תודה שהצטרפת עליי, גרבי. נחמד שיש חבר למטלות. צריך לחזור עכשיו לחווה. איזה שביל מוביל לשם. הסוד לעמידת ראש הוא לעשות אותה על משהו רך ולא לקבל המון סחרחורת. כמה זמן ייקח לנו לתקן את הכדור הפורח של טרוויס ריידר? אוקיי, ואני נסיים ממש בקרוב. היי, מר פורטר, הכל בסדר? רק אם אתה כבשה. משום מה, עדר כבשים הגיע לקפה שלי והם אוכלים את האוכל של כולם. וואו, זה מוזר. פרנסואה? יש צרות במוזיאון? מאוי! פריטה נכנסה לכאן והתנגשה בכל היצירות! בקושי הצלתי את הפסל הזה מזנב הפרה המקשקש שלה! או, כן, עד כן! עד המהנדס, מה קרה? נאלצתי לעצור את הרכבת! יש כמה תרנגולות שיושבות באמצע הפסים! ואחת מהן הטילה ביצה! איך אני אגיע לתחנה בזמן? נשמע כאילו הרבה חיות חווה הגיעו למקום הלא נכון. אני מקווה שטרוויס לא יתבלבל בחווה. אל תדאגו, חברים, אין חיות חווה מבולבלות מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ, אל המגדל! ריידר זקוק לנו!
וואו, זו לא רק עמידת ראש, זו מעידת ראש. יחידת החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. תודה שניהרתם, גורים. יש לנו משימה מבולבלת לסדר ומהר. טרוויס המטייל כנראה התבלבל קצת במטלות החווה שלו. קצת? פריטה הפרה נמצאת במוזיאון. ולכן אנחנו צריכים להחזיר את כל החיות בחזרה למקום שלהם. אז למשימה הזאת אני צריך את סקאי. את תרימי את חבילת החציר עם הווה והמסוק שלך ותשתמשי בו כדי להוביל את פריטה בחזרה לשדה. בואו נמריא לשמיים. ואני צריך את צ'ייס. תשתמש במגפון שלך כדי לראות את הכבשים בחזרה לחווה. צ'ייס מוכן לפעולה. אני אצטרך גם את מרשל. תשתמש בחישורי הדיבור שלך עם חיות כדי להוריד את התרנגולות מפסי הרכבת ולהחזיר אותן לאסם. אני מוכן לחילוץ מורכב הב פקפ מאוד. מעולה. יחידת החילוץ, קדימה לזו. ורחוק מהאומנות היקרה, סילבו פלק. אני אוביל אותה החוצה. פריטה, ארוחת צהריים. פרה טובה. בואי נחזיר אותך לחווה. כזה חילוץ הוא אומנות אמיתית. מרסי. אוקיי, מרשל, בוא נוריד את התרנגולות האלה מהפסים. ככה אומרים בתרנגולית, תחזרו לאסם בבקשה. וככה אומרים בתרנגולית, אנחנו מעדיפות להישאר. אבל צריך לתת לרכבת לעבור. אתה מכיר אולי דרך אחרת להזיז אותן? מה עם ריקודים? כולם אוהבים את ריקוד הקרקורים. יפה מאוד, מרשל. עבודה טובה, גורים. כל החיות חזרו למקום שלהן. חוץ מגרבי הטייש. וטרוויס, מעניין לאן הם הלכו? היי, טרוויס, טעינו לאן הלכת באמת. סיפור מצחיק, חבר. גרבי ואני נסענו הביתה, ופתאום עכשיו אנחנו על פסקת איזה הר, אז... הצלו! נסה לא לסוז יותר מדי, גרבי, או... שזה יקרה! יחידת החילוץ כבר בדרך, טרוויס. רוקי, עדכון תיקון כדור פורח. בדיוק תפרתי את הקרע האחרון, הוא מוכן לטיסה. אדיר, אתה יכול להטיס אותו לטרוויס וגרבי? אני כבר בדרך. לאט, לאט. סקאי, תשתמשי בבב שלך כדי לתפוס את המסעית האדומה מהפגוש. יופי, רוקי, איפה אתה? תפסתי רוח גבוהה, אז אני כמעט ממש מעליכם. מעולה. תוריד את העוגן של הכדור הפורח ותתפוס את המסעית האדומה מהפגוש האחורי. להוריד עוגן. מושלם. טרוויס, אתה וגרבי תיכנסו למסעית. ייקחו אתכם בחזרה לחווה.
הטיול בטבע. או, ראינו שני ארנבים וסנאי. נו, איך הלך בחווה? המטלות היו קלי קלות, הודות ליחידת החילוץ. שמחנו להושיט לך עזרה. בכל פעם שהמטלות שלך מאתגרות אותך, ליחידת החילוץ קרא. אתה מוכן לטיסה, טראביס? תודה, רוקי. ולכולכם, ועכשיו אני טס במזרח הרחוק. הוא טס מערבה. כזה מפרץ הרפתקאות. ניק ג'וניור,